סיכום שנה לממשלה. התחלנו מזה שניר אורבך מתלבט, ובנט הפר כל מה שהבטיח. לעולם ובשום תנאי אני לא אתן את ידי להקמת ממשלה בראשות יאיר לפיד, לא בצורה רגילה ולא ברוטציה ולא בשום דרך, מהטעם הפשוט שאני איש ימין והוא איש שמאל, ואני לא פועל נגד הערכים שלי. אתה זה כף במאזניים. אתה יכול להיות ראש ממשלה. אבל לא ב10 מנדטים. זה לא דמוקרטי. צריך יותר. איילת שקד ריכלה על לפיד ועל בני גנץ, ואז נזכרה שהיא איתם בקואליציה. נכון יהיה להושיב אותך ליד יאיר לפיד ובני גנץ, כאילו בסביבתם? אנחנו בסדר, דיברנו, הכל בסדר. מתן כהנא ניסה להעביר את הערבים לשוויץ. שאם היה כזה כפתור שאפשר ללחוץ עליו, שמעלים מפה את כל הערבים, שולח אותם ברכבת אקספרס לשוויץ, שיחיו שם חיים מדהימים. ואז נזכר שהוא איתם בקואליציה. איילת שקד הכילה מתים. זה פיקוח נפש! לדעת גם להכיל חולים קשים. אנשים מתים! וגם להכיל מתים. מה אתם עושים? כי זו מגפה ובמגפה אנשים מתים. אתם השתגעתם? ובנט הכיל את ניר אורבך. הבאנו 1,000,000 ח"כים מנורווגיה שאף אחד לא מכיר. טניה מזרסקי, כחול לבן תכניס לכנסת בעזרת החוק את רות וסרמן לנדה, אלון טל ומופיד מרעי. הבאנו שר שמחפש תוכן לתפקידו. קודם כל, זה לא שר בלי תוכן. הרעיון היה להיכנס ולהביא תוכן. ואם אני אראה שאני לא מצליח להביא תוכן, אז מה יהיה? אז אני אעזוב. ואז הוא לא מצא תוכן. כפי שהתחייבתי מינויי לשר, לפני מספר דקות הגשתי את מכתב התפטרותי מהממשלה. בני גנץ שיתף אותנו בסודות מדינה. אלקין תרגם את פוטין תוך כדי שינה. שר אלקין נרדם במהלך הפגישה עם פוטין. כשהוא התעורר, שיפוץ הבית של בנט עוד לא הסתיים, וניר עדיין מתלבט. המתנו להחלטות של מועצת השורא. עידית סילמן קיימה את הבטחת הבחירות. שאנחנו לא נצא לסבב בחירות חמישי, שזו הייתה הבטחת הבחירות המרכזית שלנו. עידית סילמן, שפרישתה היום מהקואליציה עלולה להוביל להפלת הממשלה. רינאוי זועבי עשתה בעיות. החלטת בכוונה להפיל את אחד החוקים הכי חשובים מתחילת הקדנציה. כן. אז הבטיחו לה ג'וב. על היחסים הכלכליים בין ישראל לסין. לא הצליחו לתת לה את הג'וב. שיש קשיים באישור מינויה. אז היא חזרה לעשות בעיות. לפחות בדבר אחד הצלחנו. בראש ובראשונה ישבנו לקדמת הבמה את ערכי ההגינות והאמון. בסוף פרקו את הקואליציה, אבל ניר עדיין מתלבט. ניר, גם אתה.